את התדרוך שלו. בכל מקרה, אנחנו מדברים על זירה של 9 פצועים כתוצאה מהירי הזה, הרוג אחד למרבה הצער באירוע הזה, ותכף אנחנו כמובן נשאל את כל השאלות לגבי כיצד הצליחו אותם המחבלים לצאת החוצה ולבצע את זירת הקטל הזאת במעלה אדומים. יש פה עדיין תמונה לא כל כך ברורה בעניין הזה, בטח כשאנחנו מדברים על זירת פיגוע שנפרסת לאורך 2 קילומטרים בגזרה הזאת. אפשר לראות שאנשי מד"א עדיין מטפלים בזירה, אנשי זק"א עדיין מטפלים בזירה הזאת. הזירה הזאת עדיין חיה ונושמת. יוסי, תוך כדי שאנחנו ממתינים להצהרה של מפקד מחוז ש"י, ניצב עוזי לוי, אנחנו רוצים לראות יחד איתך את התמונה של הנשקים. נשקים בכמות לא מבוטלת. רגע, שנייה, הנה הצהרה לתקשורת. הנה עכשיו הצהרה של מפקד מחוז ש"י עוזי לוי. מה אתה יכול לספר לנו על האירוע? היום הדברים שלך, ניצב עוזי לוי. 7:30 בבוקר הגיעו 3 מחבלים שפתחו באש, 2 הגיעו ברכב אחד, מחבל שלישי הגיע ברכב נוסף, הגיעו ב2 רכבים. הציר הזה שעולה מכיוון מעלה אדומים לכיוון מחסום חיזמה הוא בבקרים פקוק בעקבות בדיקה שעושים במחסום אל-זעים לנבדקים שמגיעים לשם. המחבלים פורקים מהרכבים ופותחים באש לעבר אזרחים בזירה. המחבלים היו חמושים ב-M16, קרלו, ברימונים, מחסניות, פותחים באש לעבר אזרחים. שוטרים שהיו פה, גם שוטרי תנועה של מחוז ש"י שהיו פה בפעילות והם מאבטחים אזרחים, פותחים באש לעבר המחבלים, הורגים 2 מחבלים, מחבל שלישי כרגע פצוע אנוש. מהאירוע הזה יש לנו אזרח הרוג, מספר פצועים נוספים במצב קשה עד בינוני. כרגע הזירה נסרקת, אנחנו בסריקות פה במקום, מנסים לפתוח את הציר למעבר של אזרחים לכיוון ירושלים ולהחזיר את הזירה לשגרה. עוזי לוי, אנחנו מבינים שמדובר באירוע של חוליה ומשהו שמאפיין גם את ירושלים וגם את מחוז ש"י באחרונה. אני רוצה להגיד דבר אחד, השיתוף פעולה בינינו למחוז ירושלים היה שיתוף פעולה מצוין. למרות שהאירוע קורה בתחום מחוז ש"י, מחוז ירושלים, כולל הממ"ז, מגיע לפה עם כוחות שלו, מסייע למחוז, ואנחנו ביחד פה סוגרים את האירוע. זה לא אירוע של פיגוע יחידים, זה לא אירוע של פיגוע יחידים. זה לא אירוע של יחידים, זה אירוע של 3 מחבלים שמגיעים ב2 רכבים, פותחים באש, ובסוף מחוסלים, וכרגע האירוע הוא בסגירה של האירוע, מז"פ נמצא, חבלנים, מזכים את הרכבים ואת המחבלים, ואנחנו ממשיכים פה עם הפעולות. נמצא איתי פה גם מפקד המרחב וגם מפקד התחנה. קצרה. יפתח אורי, מפקד התחנה, אתה יכול לספר לנו לגבי התכנון של המחבלים? אנחנו מדברים על חוליה שמאפיינת מאז 7 באוקטובר את הפיגועים כאן בגזרה. אנחנו ניתחנו את הציר הזה, זה ציר מרכזי במחוז ש"י, בתחנת מעלה אדומים, מרחב יהודה. אנחנו היינו פרוסים פה בכוחות משימתיים כדי להיות במקום. שמענו את הקולות ירי, הגבנו מהר, סגרנו את הזירה, חילצנו את הפצועים, ו3 המחבלים נוטרלו במקום. Triste despertar en Israel, en la ruta 1, camino a Jerusalén, hacia Male Adumim. 3 terroristas llegaron en 2 vehículos. Uno viajaba 2 terroristas y en uno provocaron un accidente. Se bajaron y abrieron fuego contra gente que estaba en la zona, inclusive había policías. 2 terroristas fueron neutralizados en el momento y uno se encuentra en estado grave desahuciado. Hay de 8 a 9 heridos en total. Algunos están en estado grave, algunos medianamente y otros más leve. Esta es la información desde hoy a la mañana. A las 7:30 de la mañana fue este atentado y todavía siguen en el lugar, están estudiando la situación y bueno, durante el día si hay otra información yo les voy a ir avisando.
que tengamos un día un poco más tranquilo. Realmente es un día muy triste y seguiremos en contacto. Un gran cariño, Grace, desde el rincón de Grace en Ashdod, Israel. Hasta luego.